יאללה, יש לך הזדמנות. יש לו מגזים. אני צריך לבנות אף, תראה כמה גזעים יש. מה זה יפה? כן, אבל האכל זה סתם, זה אכל גז הכי טוב. עכשיו אנחנו עם אור נוהג באוטו. מה נשמע? רגע, לזה, נוסעים בחורשת האקליפטוס. וחלה גם כן פה. היי. נמצאת באוטו. ואני גם נמצא באוטו. כן, כן, כן. וחוזרים לראות איך עופר נוסע כמו לא מעניין אותו כלום. אנחנו מעניין אותה. אנחנו דואגים לאוטו. כמעט הטלפון, תכבד. רגע, תסגור את החלון. זה היה בוץ מטעה. זה לא בתוך הבוץ? נראה לי פה אין בוץ, לא פה, בתוך הבוץ. תראה איך הם עושים את כל הגזעים ושמים את זה. תגיד, אתה בטוח שאתה מצלם? כן, ואני מצלם את זה, וידאו. זה קקל, לא? כן, וידאו. זה קקל, כן. קקל. ב-HD. ה-HD? ה-HD. זה בשביל שיוכלו לנסוע זה. רגע, תעמוד. תראה מה הוא עושה. עושה דריפטים. אתה פספר? עומר, לא הבנתי, כך, זה פה. תשאלי אותו. שומעים אותי שאני מדבר? כן, כן. וואלה. תעלה, תגיד לנו מה המצב שם. לא לעלות? תגיד לנו מה המצב אם לעלות. לא, לעלות, בטח לעלות, זה לא עלייה. בואו, נתחיל, אור, רגע, אור, אתה לא יודע על זה, שלא ניפול. תרגי! אורי, תעזור לו. אני, מה אכפת לי? מה אכפת לי? אור יביא אותנו לאן שיביא אותנו, או תרגי, לא. כולה הצמיגים היו קצת מלאים בוץ, עכשיו זה לא יעשה ככה, נראה לי. לאט, אני לא רוצה. אני נורא איתי, מה יש לך? תרגי, אני הולך לאט, הנה. סע, תן גז. לא, אורי. מה לא? אם לא ייתן גז, אנחנו ניתקע פה. תרגי, אמא, תרגי. זה כולה עלייה, האוטו נוסע, אין לו זה. לא צריך לדעת לעשות משהו, נותנים גז. את רואה איך את מכניסה את הילד לזה? עזבי אותו. או שהולכים במקום הטוב ואז עולים את זה טוב, או שהולכים במקום הלא טוב ואז קצת שוברים את האוטו, אבל אם ניתקע אנחנו לא ניתקע. לא בשביל שניתקע, אני לא דואגת שניתקע. מה דואגת? אני דואגת שנחליק מפה לוואדי. מפה לבת? איך נחליק? קודם החלקת טיפה. ראית איזה יופי, עשיתי את הסיבוב? שעה עופר ניסה לעשות ככה, אני הצליח. זה כי היה שם הרבה בוץ, אז הגלגלים יהיו כמו... כאילו ציפית אותם בבוץ. אפשר שלז בלואו אולי בעלייה הזאת. לא צריך, עובד. עובד. גם לא משולב הוא היה עולה את זה. תדמיך את כל הרדיו, צריך לשמוע את זה. את מתעצבנת, אני לא אעשה איתך. קודם רציתי לשים לך מוזיקה, באמת. אני אעשה רק עם אור. אני לא אעשה איתך. את מכניסה את כל העולם ללחץ, תפסיקי כבר את השטויות האלה. עופר פה, אנחנו נשאיר אותך עם ענת. אני לא דואגת שאנחנו ניתקע. אנחנו נשאיר אותך עם ענת בבית. מה, שניפול? כן. לא ניפול, מה, למה שיפול? מה, הוא מפגר הילד? מקסימום אורי מושך לי אנברקס, אני נעצר במקום. הנה, אני אעשה לך את זה לאט. עושה סיבובים. זה מה שאת רוצה.
תראי איזה אוטו, מה יש לך? צריך לבדוק פעם את האוטו, לנסוע במקומות כאלה. אתה יודע כמה זה שוקל לך הסרטון הזה שאתה עושה עכשיו, או שאתה סתם עושה?